גם. לנושא הבא, פסק דין תקדימי קובע שאין לחייב עובד לפרוש אוטומטית בגיל 67. הנה עורכת הדין קרמית שי, מנכ"לית עמותת המשפט בשירות הזקנה, שלום, זכתה בפסק הדין התקדימי, בוקר טוב. והילה וייסברג, כתבת לענייני קריירה ושוק עבודה דה-מרקר, יש פה אינפלציית הילות מסביב לשולחן. לא, לא, מדברים פה. פשוט תזרקו מטבע, תפגעו בהילה. בוקר טוב לשתכן. השיחה שלנו תתפצל לפני ואחרי החדשות והפרסומות. כן, ספרי לנו קודם על הרקע של פסק הדין הספציפי שאת זכית בו. אנחנו למעשה הצגנו עובדת שהגיעה לגיל פרישה. היא בסך הכל התחילה לעבוד בגיל 50, בגיל 67 כשהייתה במלוא הכושר והיכולות שלה. במה היא עבדה? היא הייתה עובדת מנהלה באוניברסיטת בר אילן, היא עסקה בהוקרת התורמים של אוניברסיטת בר אילן, היא דוברת אנגלית, יש לה את כל הכישורים הרלוונטיים לתפקיד. היא לא רצתה להפסיק לעבוד. זה בדיוק היה זמן עבורה, זמן C, הילדים שלה גדלו, היא רצתה להמשיך ולצבור זכויות לפנסיה. ובאוניברסיטה רצו שהיא תמשיך לעבוד? המנהל שהיה מעליה בוודאי אמר שהוא מעוניין שתמשיך לעבוד, הנהלת האוניברסיטה התנגדה למעשה, ולא נמקה בצורה מפורשת מדוע היא לא מעוניינת להעסיק אותה, וסירבו לשקול בכלל את הבקשה שלה להמשיך ולעבוד. למרות שהיו לה שיקולים שהיא מאוד מאוד... מאוד ספציפיים שהצדיקו את המשך העסקתה. אנחנו פנינו יחד עם צו מניעה לבית הדין האזורי לעבודה בתל אביב. לצערנו הרב, בעצם פסק הדין נדחה והיא פרשה מעבודתה. אנחנו הגשנו ערעור לבית הדין הארצי לעבודה, שבו בעצם טענו שני דברים. קודם כל, זו הייתה הפעם הראשונה שבעצם נטען שחוק גיל פרישה, שבא ואומר, יש בעצם למעסיק סמכות לחייב את העובד לפרוש אם הגיעו לגיל 67. אנחנו טענו שזה הסדר שהוא לא חוקתי והוא בעצם נוגד את הזכות הבסיסית לשוויון של עובדים ואת הזכות לחופש העיסוק. וטענו שיש כאן הפרה של חוק שוויון הזדמנויות בעבודה שקובע מפורשות שאסור להפלות עובדים בקבלה לעבודה בתנאי העסקה ובסיום העסקה שלהם. היינו בדיון בבית הדין הארצי לעבודה, ולשמחתנו הרבה נפסק באופן תקדימי ופורץ דרך שבעצם אוניברסיטת בר אילן, ומכאן כל מעסיק אחר גם בעתיד, אם העובד שלו אומר לו ומבקש בצורה מפורשת, אני מעוניין מכל מיני שיקולים להמשיך ולעבוד לאחר גיל הפרישה, המעסיק חייב מתוקף החובת תום הלב שלו והגינות כלפי העובד לשקול בכובד ראש על משקל של שימוע, כמו שעושים שימוע לפני פיתורים, בעצם לשמוע את הבקשה שלו ולבוא ולומר מדוע, אם הוא מסרב, אני לא מעוניין להסיק אותך. מכאן והלאה, למעסיקים אין רק את הזכות לשקול את השיקולים שלהם כמערכת, כארגון, אלא הם צריכים לשקול בעצם גם את השיקולים של העובד. והמשמעויות מרחיקות הלכת של הפסיקה הזו, אנחנו נדבר לאחר ההפסקה, שגם נדבר באחרי זה. על עוד עניינים. כן, למשל הפלואור במים שלנו. האם הוא טוב או לא, האם הוא מזיק לבריאותנו או לא, הדיון לא נפסק לעולם. לא, אנחנו נמצא להפסקת פרסומות ונשוב.